בית סיוון, תניה יומי של כ"ב סיוון, פרק ז', המשך פרק ז' בשער איכות והאמונה. אחרי שבשיעורים הקודמים דיברנו על מה שמידת המלכות פועלת, שהיא פועלת את עצם מציאות העולם ופועלת שיהיה עם, פועלת שיהיה מקום, פועלת שיהיה זמן, אומר האדמו"ר הזקן, והנה במה שבארנו יובן מה שכתוב אני הוויה לא שניתי, פירוש שאין שום שינוי כלל כמו שהיה לבדו קודם בריאת העולם, כך הוא לבדו אחר שנברא העולם. וזהו שכתוב אתה הוא עד שלא נברא העולם, אתה הוא וכולי, בלי שום שינוי בעצמותו ולא בדעתו, כי בידיעת עצמו יודע כל הנבראים שהכל ממנו ובטל במציאות אצלו, וכמו שכתב הרמב"ם ז"ל וכו'. כדי להבין למה בזה יובן מה שכתוב בפסוק אני הוויה לא שניתי, נחזור קצת למה שדיברנו בשיעורים הקודמים. אמר הזקן הסביר שמידת המלכות היא בעצם מה ש גורם שיהיה את המקום והזמן, והמקום והזמן הם נמצאים בתוך השם כביכול. כלומר, מקום בדרך כלל זה שאני נמצא בתוך המקום, וזמן זה שאני נתון תחת הזמן. אבל אצל הקדוש ברוך הוא, הזמן והמקום שניהם הם בתוכו, לא שהוא בתוכם. וכיוון שהם בתוכו, אומר, על זה נאמר, אני הוויה לא שניתי. כלומר, כשאני אומר, מנסה להסביר לעצמי מה זה שינוי, מה הכוונה שאני השתניתי? הכוונה שבזמן מסוים הייתי ככה, ובזמן מסוים אני אחרת. בזמן מסוים אני נמצא פה, ובזמן מסוים אני נמצא במקום אחר. אבל אם הזמן והמקום, כלומר כל האירועים וכל המקומות הם כולם בתוכי, יוצא שאני בכל הזמנים ביחד, בכל המקומות ביחד, אז מה שייך לדבר על שינוי? אין שינוי. הכל זה רק מה שאני בעצמי. כדי לבאר את זה יותר בעריכות, אומר האדמו"ר הזקן, שהוא יביא את דברי הרמב״ם. הרמב״ם בעריכות, הדברים חוזר עליהם גם ביד החזקה, גם במורה נבוכים. האדמו"ר הזקן מביא אותם גם בתחילת התניא וגם בפרק נ"ח שכבר הזכרנו, שמה שאנחנו מסבירים פה הוא קשור מאוד לפרק נ"ח בתניא וגם במורה נבוכים. אז נקרא את מה שהאדמו"ר הזקן מביא מהרמב"ם. כמו שכתב הרמב"ם זיכרונו לברכה, שהוא, כאילו הקדוש ברוך הוא, היודע והוא הידוע והוא הדעה עצמה, הכל אחד. כדי להסביר את זה, את המושגים, מה הכוונה הוא היודע, הוא הידוע, הוא הדעה והכל אחד, טוב לעיין במה שהרמב״ם כותב בחלק א' פרק ס"ח במורה נבוכים. שם הוא מסביר ש יש שלושה דברים שאדם הוא נמצא, הוא חי בעולם, הוא בעצם יש את האישיות שלו, יש את החפצים מסביבו שהוא יכול להכיר, לדעת אותם, ויש את הפעולה שמקשרת בינו לבין החפצים, כלומר שהוא באמת יודע אותם. על זה אומר הרמב״ם שבכוח יש לי, אני בכוח, כלומר יש לי יכולת לדעת כל מיני דברים, והדברים זה בכוח שמישהו ידע את עליהם, ויש בפועל מה שקורה זה שבעצם עכשיו אם אני יודע משהו, אז הפעולה שאני פועל לדעת את הדבר ומה שמצטייר לי בראש זה נקרא הדעה שלי. כלומר, היודע
והידוע הפכו להיות עכשיו שניהם בפועל, הם לא רק בכוח. אני יכול להיות אחד שיודע מה קורה במציאות, ואני לא רק, והידוע הוא לא רק דבר שאפשר שידעו על קיומו, אלא עכשיו כבר אני חושב עליו, וכשאני חושב, אז בעצם הדעה שנהייתה אצלי היא בעצם מקבצת בתוכה את היודע, הידוע והדעה. הם שלושתם ביחד. ובכוח איזה דברים נפרדים. יש את החפץ שהוא ידוע. יש אותי שאני יודע. ויש אחרי זה את הדעה. כלומר, שאני עכשיו יודע שיש שם חפץ, זה כבר לא החפץ בעצמו. זה רק מה שאני יודע את החפץ. ובתוך בפועל, כשאני יודע את הדבר, אז היודע והידוע והדעה הם בעצם התקבצו לעניין אחד. זה השכל, הידיעה שלי שיש פה משהו, והידיעה הזאת היא נקראת הידוע בפועל כאילו. כלומר שהוא נהיה עכשיו ידוע. זה לא הדבר, לא עצם הדבר, אלא מה שאני עכשיו ידעתי, יודע שיש דבר כזה. אבל זה לא שני דברים נפרדים. ניתן פה דוגמה לדברים נפרדים. למשל, אני מרים חפץ. כשאני מרים חפץ, החפץ נשאר תמיד החפץ, והפעולה שאני מרים היא פעולה שאני פועל על החפץ. כשאני יודע, אז מה שאני יודע בתוכי את החפץ, זה כאילו איך שזה מצטייר בדעתי, הוא עצם הידיעה שלי. הוא לא משהו, הוא לא, החפץ הוא לא משהו נפרד כבר. משהו היה החפץ נפרד, זה נקרא ידוע בכוח. אבל הידוע בפועל זה מה שעכשיו מצטייר אצלי בשכל. ולכן אני אומר שבכוח יש יודע ויש ידוע ויש דעה. אבל בפועל, סליחה, אין, יש יודע בכוח ויש ידוע בכוח. והדעה זה רק יכול להיות שתהיה דעה. יש לי כישרון להיות יודע. זה יכול להיות שתהיה דעה. אבל כשיש לי דעה בפועל, כלומר כשאני חושב על הדבר, אז הדבר שמצטייר לי בראש, וזה שאני מצייר אותו, זה אין לך, אין הבדל ביניהם. הכל זה נקרא אחד. ככה מסביר הרמב״ם במורה נבוכים. אבל מה? זאת אומרת שרק צריך לשים לב שכל זה, זה ביחס לאיך שאנחנו חושבים. למה? כי כשאנחנו חושבים, אנחנו, הידיעה שלנו ואנחנו, זה לא היינו אח. כמו שהסברנו בעריכות בשיעורים הקודמים, שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז יש מערכת יחסים בין הנבראים. ובעצם זה לא רק סתם שיש מערכת יחסים בין הנבראים, אלא אני, כשאני רואה את כל הנבראים ומסתכל עליהם, אני בעצם משייך את עצמי להיות חלק מכל הנבראים הקיימים. ממילא אפילו על עצמי אני מסתכל כעוד חלק ממכלול הנבראים שקיימים בעולם. נמצא שכשאני יודע את הנבראים, כולל את עצמי, אני יודע בידיעה שהיא חוץ ממני. כלומר, כמו שאני רואה שיש הרבה חפצים, ככה אני רואה את עצמי בתור עוד חפץ כביכול שקיים בתוך המציאות. ולכן זה נקרא שהידיעה שלי היא ידיעה חוץ ממני. כלומר, יש עולם שלם שיש בו הרבה חפצים, אחד מהם כביכול זה אני, ואני, כמו שאני יכול לדעת הרבה דברים, אני גם יכול לדעת על עצמי. יש הבדל בין איך שאני יודע חפצים ואיך שאני יודע את עצמי. איך שאני יודע חפצים, זה שאני יודע משהו שהוא מאוד חיצוני לי. ואיך שאני יודע את עצמי, זה משהו שהוא פנימי. ניתן דוגמה. אני יכול ללמוד איך נראה כל מיני דברים בעולם,
ללמוד גיאוגרפיה, ללמוד גיאולוגיה, ללמוד פיזיקה. יש אני יכול ללמוד משהו שהוא פנימי. מה הכוונה שאני לומד פנימי? אני לומד פסיכולוגיה. אז אני לומד על עצמי. אני לומד מתמטיקה, לוגיקה. אני יכול ללמוד על עצמי. זה עדיין לא אומר שאני ודעתי אחד. לא. זה אומר שאני ודעתי שניים. גם כשאני לומד משהו חיצוני לי וגם כשאני לומד על עצמי. כי איך אני רואה את עצמי? אני רואה את עצמי כחלק מהמציאות הקיימת בעולם בכלל. כעוד נברא בתוך מכלול הנבראים כולם. ולכן זה נקרא שאני ודעתי הם שניים. כי איך אני תופס את עצמי? תמיד אני תופס את עצמי כחלק מהמכלול השלם של הבריאה כולה, של המציאות כולה. וכמו שאני מסתכל ויודע את כל המציאות והיא חיצונית לי, ככה אני גם יודע את עצמי בתור מציאות חיצונית לי, וזה נקרא שאני ודעתי שניים, לא אחד. אף על פי כן, בסוף כשאני יודע, לא בכוח, כשאני יודע בפועל, אז מה שאני יודע בפועל זה כבר אני כיודע, והידוע זה היינו אח. אין שני דברים, אני יודע את הידוע והיודע והידוע הפכו להיות היינו אח, כי אין, נניח אני יודע איזשהו ידיעה, כלומר אני יודע איזה משהו או חיצוני לי או פנימי לי, לא משנה, או שאני יודע שיש פה איזשהו חפץ או שאני יודע משהו להגיד על עצמי, שניהם זה כאילו חפצים בתוך העולם, אבל כשאני יודע אותם ואני מצייר אותם, אני חושב עליהם, זה איך שהם בדמיון שלי. ואיך שהם בדמיון שלי, זה אחד איתי לגמרי, וזה נקרא שהוא היודע, שהוא היודע והוא הידוע הפכו להיות בעצם מי בכוח שהם באמת שניים, לבפועל שהם אחד. כלומר, בכוח יש אותי ויש את החפץ, ובפועל, כלומר שעכשיו אני מצייר בדעתי את החפץ, אז מה שאני יודע את החפץ והידוע החפץ שהוא בתוך דעתי, זה הכל אחד. אבל אומר האדמו"ר, אבל אומר הרמב"ם, אצל הקדוש ברוך הוא כתוב כי לא מחשבותיי מחשבותיכם. ולכן זה לא אותו דבר. הקדוש ברוך הוא גם כשהוא יודע משהו חיצוני כביכול, כאילו יודע שיש עולם, וגם מה שהוא יודע כביכול את עצמו, הוא לא יודע את זה כמשהו חיצוני. הוא לא מסתכל על עצמו כחפץ בתוך איזשהו מכלול. הוא לא מסתכל על העולם כאיזה חפץ שקיים בתוך במציאות שגם הוא קיים וגם החפץ קיים. יש את הקדוש ברוך הוא ויש איזה חפץ חיצוני לו שקיים, וששניהם יש איזה מציאות שמקיפה גם את הקדוש ברוך הוא וגם את החפץ. אין דבר כזה. ולכן גם על עצמו פשוט שהוא לא מסתכל כאילו הוא איזה חפץ שקיים בתוך איזה מציאות ועכשיו הוא בוחן אותו. אלא הוא וחייו אחד, הוא ודעתו אחד. זאת אומרת, דעתו היא לא חיצונית לו והוא מסתכל על עצמו כאיזשהו חפץ, אובייקט שקיים בתוך מציאות שהוא מסתכל עליה, אלא הוא ודעתו אחד. עכשיו הרמב״ם, נקרא את הרמב״ם, נמשיך לקרוא את הרמב״ם בפנים ונראה איך עוד יותר ועוד יותר הוא מבאר את העניין. אולי לפני כן נזכיר שהרמב״ם במורה נבוכים אומר שבגלל שהקדוש ברוך הוא אצלו הכל בפועל ואין דבר כזה בכוח. הוא אומר שלהגיד שיש בכוח, ככה הוא מסביר בפרק נ"א במורה נבוכים. הוא מסביר שמה שיש שני, בתוך מכלול דברים של דברים, הוא מסביר מה שנוגע לענייננו זה שני דברים שאי אפשר להגיד על הבורא. אי אפשר להגיד על הבורא שהוא בכוח ולא בפועל, ואי אפשר להגיד על הבורא שיש איזושהי מציאות חיצונית שפועלת עליו. שני הדברים האלה אי אפשר להגיד. אין משהו חיצוני לו שפועל עליו, משהו שפועל אצלו איזושהי פעולה. כמו אצלנו למשל, זה שיש פה חפץ, זה פועל עליי, שאני עכשיו יודע את החפץ, זה גורם לי לדעת את החפץ.
אם לא היה פה את החפץ, זה לא היה גורם אצלי את הפעולה של הידיעה. אז אצל הקדוש ברוך הוא אי אפשר להגיד שיש משהו חיצוני שפועל עליו את הידיעה. זה אי אפשר להגיד. אין דבר חוץ ממנו. לכן אין דבר כזה שמשהו פועל אצלו את הידיעה. לא רק זה, גם אי אפשר להגיד שהוא חסר משהו, ולכן אי אפשר להגיד שהוא בכוח ואחרי זה יוצא אל הפועל. להגיד שבהתחלה זה היה לו יכולת ואחרי זה היא התממשה ויצאה אל הפועל, זה להגיד שבהתחלה היה חסרון ואחרי זה הוא התמלא, וגם זה אי אפשר להגיד. זה שני דברים שאי אפשר להגיד. ממילא כשאני מסתכל על הידיעה שלי כידיעה שבעצם יש אותי כיכול לדעת ואת החפצים כמשהו שאפשר לדעת עליהם, אפשר לדעת את קיומה, זה כל זה שייך אליי, שאני ודעתי אחד, ולא רק כלפי החפצים אלא אפילו כלפי עצמי, כמו שהסברנו, שאני חלק מהחפצים שקיימים בעולם. אז זה אי אפשר כן, אצל האדם הידיעה שלו שהוא לא יודע, הוא לא הוא ודעתו אחד אלא הוא ודעתו שניים, ובעצם יש לו הרבה הרבה דברים מסביבו שהם חיצוניים לו שפועלים עליו שהוא ידע אותם, כולל הוא עצמו, שהוא פועל על עצמו, הוא פועל שהוא ידע את עצמו. הוא גם איזה אובייקט בתוך המציאות שפועל שהוא יוכל לדעת על האובייקט הזה, וגם הוא יוצא מהכוח אל הפועל. מה הכוונה? שבהתחלה הוא לא יודע את הדברים ואחרי זה הוא יודע, או כמו שאמרנו, דברים חיצוניים לו או דברים פנימיים לו. או שבהתחלה לא הכרתי את המציאות הזאת שיש כל מיני דברים בעולם בטבע ועכשיו פתאום אני מכיר, או שיש דברים בתוכי שלא הכרתי את עצמי ועכשיו פתאום אני מכיר את עצמי בתור עוד, כמו שאמרנו, בתור עוד איזה אובייקט שקיים בתוך המציאות. כל זה קיים רק אצלנו, אבל אצל הקדוש ברוך הוא שאין דבר חוץ ממנו, אז אין משהו שיגרום שיהיה לו ידיעה. וכן אין דבר כזה שהוא יצא מהכוח אל הפועל, כלומר שבהתחלה הוא היה יכול לדעת ואחרי זה זה יתממש. לכן אומר הרמב״ם, אין ידיעתו כידיעתנו, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ואין ידיעתו כידיעתנו. ואיך הוא כאילו כן יודע, זה באמת במובן מסוים זה כמו שם המושאל קצת להגיד על הקדוש ברוך הוא שהוא יודע, כי הידיעה שלו והידיעה שלנו היא שונה. ואם זה, אם אנחנו חושבים שהידיעה שלו היא כמו הידיעה שלנו, אז זה רק בדרך מאוד רחוקה, כן? יש איזשהו מחנה משותף, אבל באמת באמת הידיעה שלו והידיעה שלנו כרחוק מזרח ומערב, כי לא מחשבותיי מחשבותיכם. המחשבה שלנו, יש משהו בחוץ שפועל, או אפילו בתוכי שפועל על הידיעה שלי, כי אין אני ודעתי שניים, אבל אצל הקדוש ברוך הוא זה הכל הוא ודעתו אחד. שם נקרא בפנים. כמו שכתב הרמב"ם ז"ל, שהוא היודע והוא הידוע והוא הדעה עצמה, הכל אחד. ודבר זה אין כוח בפה לאומרו ולא באוזן לשומעו, ולא בלב האדם להכירו על בוריו. כי הקדוש ברוך הוא מהותו ועצמותו ודעתו הכל אחד ממש, מכל צד ופינה, בכל דרך חוד. כן? אין פה שלישייה, כן? של יודע, ידוע, דעה. אין פה כזה דבר. למה? ואין דעתו דבר נוסף על מהותו ועצמותו, כמו שהוא בנפש האדם, שדעתה דבר נוסף על מהותה ומורכב בה. כמו שהסברנו, לאור מה שהסברנו בשיעורים הקודמים, זה מאוד מאוד מובן שהאדם רואה, זה מהותי איך שהאדם תופס את עצמו כחלק מהעולם, ורק ככה הוא תופס את עצמו. אז הוא תופס שיש הרבה חפצים וחלק מהם זה גם הוא תופס את עצמו כחלק מהסביבה, חלק מכל מה שקיים. אז זה נקרא שדעתו דבר נוסף על עצמותו. זאת אומרת, עצמותו זה כמו עוד חפץ, ויש את דעתו שמסתכלת על כל החפצים, כולל על עצמו. כמו שהוא בנפש האדם שדעתה דבר נוסף על מהותה, הוא מורכב בה, שהרי כשהאדם לומד ויודע איזה דבר, כבר הייתה
הייתה בו נפשו המשכלת בטרם שלמד בידה. ואחר שלמד בידה נתווספה ידיעה זו בנפשו. וכן מדי יום ביום ימים ידברו ורוב שנים יודיעו חוכמה. כלומר, יש מלא מלא דברים במציאות שהם יגרמו שהידיעות שלי הם יתווספו ויתרבו לאט לאט. יהיו לי עוד ועוד ידיעות. אחד מהידיעות גם למרבה הפלא זה גם ידיעה על עצמי. גם אני בעצמי זה עוד איזה משהו במציאות שגם אותו אני יכול להכיר יותר ויותר. זה עוד סוג של התווספות של הידיעות שלי. אז זה נקרא שזה מורכב. כלומר שלפני כן לא היה לי, ואחרי זה, זה היה קיים בפוטנציאל גם מבחינתי וגם מצד הדבר הידוע. ואחרי זה, זה באמת התווסף לי, אז זה הפך להיות חלק מהידיעה שלי. וכן מדי יום ביום ימים ידברו ורוב שנים ידירו חוכמה, ואין זו אחדות פשוטה אלא מורכבת. אבל הקדוש ברוך הוא אחדות פשוט בלי שום הרכבה וצד ריבוי כלל. כלומר אין משהו חיצוני שיכול לגרום את דעתו. חס ושלום, אי אפשר להגיד כזה דבר על הקדוש ברוך הוא. שאין דבר שפועל עליו. וכיוון שאין דבר שפועל עליו, על זה אומר האדמו"ר הזקן, אני הוויה לא שניתי. אין משהו דבר כזה שאני יכול להסתכל שמשנה אותי. וגם אני מצד עצמי אין בי שינוי, כי אני כולל את כל הזמנים, אז כל הזמנים כבר נמצאים בתוכי, כל מה ש... הכל כבר קיים. ואם כן על כורחנו, מהותו ועצמותו ודעתו הכל דבר אחד ממש בלי שום הרכבה, ולפיכך, כשם שאי אפשר לשום נברא בעולם להשיג מהות הבורא ועצמותו, כך אי אפשר להשיג מהות דעתו. כלומר, כמו שאני לא יכול להבין את הבורא שמציאותו מעצמו, כי אני יודע שמציאותי לא מעצמי, ואני כל דבר יכול רק לדעת מתוך מה שאני מכיר בתוך עצמי. אני רק יודע שמי שברא אותי מציאותו מעצמו. אבל מה זה מציאותו מעצמו? כמו שהשם יודע את מציאותו מעצמו, זה אנחנו לא יודעים, ואנחנו לא רק שלא יודעים מה זה הבורא שמציאותו מעצמו, אנחנו גם לא יכולים להבין את מהות, את ידיעתו. איך הוא יודע את המציאות כשהיא בעצם המציאות היא לא איזה משהו חיצוני לו שאותו הוא יודע? אז מה זה נקרא ידיעה אצלו, זה אנחנו לא מבינים. רק להאמין באמונה שהיא למעלה מהשכל ומהשגה, שהקדוש ברוך הוא יחיד ומיוחד הוא ודעתו הכל אחד, שהקדוש ברוך הוא יחיד ומיוחד הוא ודעתו הכל אחד ממש, ובידיעת עצמו מכיר ויודע כל הנמצאים עליונים ותחתונים, עד שלשול קטן שבים ועד יתוש קטן שיהיה בטבור הארץ, אין דבר נעלם ממנו. ואין ידיעה זו מוסיפה בו ריבוי והרכבה כלל, מאחר שאינה רק ידיעת עצמו ועצמותו ודעתו הכל אחד. כלומר, שאין פה איזה משהו חיצוני שהקדוש ברוך הוא יודע אותו, אלא מה שיש פה זה שהקדוש ברוך הוא בידיעת עצמו יודע את הנמצאים. כלומר, כל הנמצאים הם חלק ממנו לגמרי, וגם ידיעתו היא בעצם חלק ממנו לגמרי, ומה שהוא יודע את כל הנמצאים זה הוא ודעתו הכל אחד. כלומר שבעצם הידיעה שלו את הנמצאים ועצם מציאות הנמצאים והוא בעצמו, הכל זה אחד לגמרי. אין פה שלושה דברים, אלא יש פה רק מה שהשם הוא יודע את עצמו, וזה מה ש... זה עצם מציאות הנבראים, וממילא אין שום דבר חיצוני ממנו שאותו הוא יודע. ולפי שזה קשה מאוד לצייר בשכלנו, על כן אמר הנביא, כי גברו שמיים מארץ, כן גברו דרכי מדרכיכם ומחשבותי מחשבותיכם, וכתיב החקר אלוקה תמצא,
וגומר, וכתיב, הנה בשר לחיים, כראות אנוש תראה, שאדם רואה ויודע כל הדברים בידיעה שחוץ ממנו. כלומר, שיש דברים שגורמים שאני ידע. אמרנו שאפילו מה שהוא יודע בתוך על עצמו, זה גם בגלל שהוא רואה את עצמו כחפץ, כאיזה משהו, כאיזה חלק מתוך הנבראים, מתוך המציאות כולה. אבל הקדוש ברוך הוא בידיעת עצמו, עד כאן לשונו, מה הכוונה שזה בידיעת עצמו, כמו שאמרנו, שבעצם גם המקום וגם הזמן, כל הזמנים, הכל זה כבר בתוכו. וכל המקומות, הכל זה בתוכו. וכל המודעויות, כן, הנשמות, כמו שאמר העם, הם גם כולם בתוכו. וכיוון שהכל הכל זה בתוכו, ממילא אי אפשר להגיד שיש פה שינוי. כי שינוי זה הכוונה שפעם אני כזה ופעם אני כזה. ויש איזו מציאות כללית שאני בתוכה נמצא, פעם אני כזה ואחרי זה אני משתנה ואני נהיה למשהו אחר. אבל אם כל האפשרויות הן בעצם כבר קיימות כאילו בו זמנית או בתמידיות, אם כולם קיימים כי הם כולם בתוכי, ממילן, אז זה נאמר, אני הוויה לא שניתי, לא יכול, אין אפשרות להסתכל על הקדוש ברוך הוא כמשתנה, כי אני לא יכול להגיד שפעם הוא הפרט הזה ואחרי זה הוא פרט אחר, ויש איזו מציאות כללית שכוללת את שני הפרטים האלה, שפעם את השם ככזה ופעם את השם ככזה. זה אנחנו יכולים להגיד על בן אדם שהוא חי תחת הזמן, ופעם הוא כזה ופעם הוא אחרת, אז אני יכול להגיד שהוא משתנה. אבל הקדוש ברוך הוא שהזמן הוא בתוכו, וממילא גם אם הוא חלק, כאילו כביכול חלק ממנו הוא כזה וחלק ממנו כזה, הכל זה הוא בעצמו, אין משהו שהוא חיצוני לו. וכיוון שהוא אין משהו שהוא חיצוני לו, הכל זה בתוכו. לכן אנחנו אומרים אני הוויה לא שניתי, ולכן אנחנו אומרים שהוא היודע והוא הידוע והוא הדעה בעצמה, הכל הכל זה הוא ואין שום דבר חוץ ממנו. בעצם את הדבר הזה מבאר האדמו"ר הזקן כבר בפרק מ"ח בתניא, כמו שאמרנו, שהוא מביא שמה שהקדוש ברוך הוא יודע את הנמצאים, ועצם ידיעתו זה מה שמהווה אותם, זה המציאות, זה קיומם, עצם זה שהוא יודע אותם. ואין כי אין משהו חיצוני שאותו הוא יודע, אלא הפוך, מה שהוא יודע הוא מה זה מה שקיים, זה כל הקיום, וזה נקרא סובב כל העלמין. רק שאצל האדם דבר כזה זה דמיונות, ואצל הקדוש ברוך הוא זה מהווה את עצם המציאות כמו שאנחנו מכירים אותה. כל זה הוא מצמיד לדברי הרמב״ם, שאומר שהסכימו לו חכמי הקבלה שהוא היודע והוא הידוע והוא הדעה בעצמה, חס ושלום לומר שיש איזה משהו חיצוני לו שאותו הוא יודע. זה נקרא שהוא סובב כל העלמין. אחרי שביארנו את כל זה, צריך לשים לב שכל זה האדמו"ר הזקן מביא פה דווקא אחרי שהוא הסביר את מידת המלכות. אחרי שהוא הסביר שמצד מידת המלכות יש הבדל גדול בין איך שהקדוש ברוך הוא מסתכל לבין איך שאנחנו מסתכלים, שהקדוש ברוך הוא מקומו של עולם, או הוא מהווה את הזמן, וכל הזמנים הם בתוכו, וכל המקומות הם בתוכו, ואילו אנחנו נמצאים בתוך המקומות, בתוך הזמן, לכן אנחנו חווים את עצמנו, אפילו את עצמנו, את האישיות שלנו כנפרד, כאיזה עוד חלק מהמציאות של העולם. אחרי שהוא הסביר את זה היטב, שזה מה שפועל את מידת המלכות, הוא מסביר איך בעצם יש מחשבות של השם ומחשבות שלנו שהן רחוקות מזרח ומערב, תגבוה השמיים מארץ.
אז כן גבו דרכיים דרככם, מושבותיים מושבותיכם, שאתם חושבים כאילו אתם בתוך המקום ובתוך הזמן, ואתם חלק מהבריאה, וכשאתם יודעים משהו, אתם יודעים משהו חיצוני לכם, איזושהי ידיעה על משהו מתוך העולם. אבל כשאני יודע, אני יודע משהו שהוא בתוכי, כל המקומות בתוכי, כל הזמנים בתוכי, ולכן אני הוויה לא שניתי, והוא היודע, הוא הידוע, הוא הדעה בעצמה.